אוקיי, נראה לי שעכשיו זה יהיה בסדר. אוקיי, אתם עדיין שומעים אותי טוב והכל בסדר, נכון? לא התנתקתם לי או משהו, נכון? אוקיי, אז ככה, אז, אני ממקם ממוצעים נעים. הממוצע הראשון זה ממוצע Moving Average Simple Close, שערי סגירה, ואת הממוצע הראשון אני שם על 10 יחידות זמן, 10 נרות, 10 יחידות זמן, ואוקיי, יוצא לי קו אדום. זה בעצם הממוצע. עכשיו, החוק אומר בקטע הזה שאני ממקם את הממוצעים, זאת אומרת, החוק אומר ככה, ברגע שהממוצע עולה והמגמה היא מגמת עלייה, זאת אומרת, הממוצע נותן לי אישור לכך שהמגמה היא מגמת עלייה, אוקיי? אני עכשיו לא מספיק למקם ממוצע אחד מהסיבה הפשוטה שאני צריך פשוט, מה שנקרא, לנקות רעשי רקע, אז אני שם עוד ממוצע של 20, תכף תראו איך זה עובד, תכף זה ייפתח לנו כמו למניפה. הממוצע השני יכול להיות שחור, הצבעים הם לא ממש משנים, כל אחד שיבחר את הצבעים שלו, אני עובד עם הצבעים האלה, והממוצע האחרון הוא ממוצע, moving average, 30. אם יש לכם אגב שאלות, אתם מוזמנים לשאול תוך כדי, אני עונה. ונעשה אותו בצבע כחול. יופי, ועכשיו יש לנו את שלושת הממוצעים, 10, 20 ו-30. עכשיו תרשמו בבקשה איך זה עובד. כאשר שלושת הממוצעים מסודרים במבנה עולה, כאשר שלושת הממוצעים מסודרים במבנה עולה ואינם נפגשים, המגמה נחשבת מגמת עלייה איכותית. עכשיו תראו, אני אתאר לכם פה, ותכף אנחנו נראה גם איזה צמד הכי טוב לסחור בו בכל רגע נתון, אבל אני אתן לכם דוגמה. בנקודה הזאת, אוקיי, לדוגמה פה, אז נכון שבסך הכל פה באזור הזה שלושת הממוצעים עד לכאן עלו, אבל פה אתם רואים ששלושת הממוצעים כבר אינם עולים. זאת אומרת, מספיק שאחד הממוצעים יקבל איזשהו קערה כזאת, אוקיי, זה כבר אומר שמבחינתנו זה לא טוב. אוקיי? זה לא טוב, זה לא תקין, ולכן אנחנו לא נסחור על זה. זאת אומרת, המגמה הופכת להיות לא מושלמת, היא הופכת להיות ברמת סיכון גבוהה יותר. אוקיי? ולכן אנחנו צריכים ששלושת הממוצעים יהיו עולים ואינם נפגשים. זה התנאי הראשון. אוקיי? עכשיו, תראו, האסטרטגיה הזאת טובה לכל דווחי הזמן. כרגע אני דוגם את המטבע על גרף של שעה. אני יכול לדגום את זה על גרף של רבע שעה. אוקיי? ותכף אני גם יענה, אני כבר יודע מראש איזה שאלות אתם הולכים לשאול. תכף אני אסביר לכם פה איזושהי נקודה מעניינת, אוקיי? אני יכול לדגום את זה על גרף של 5 דקות, אני יכול לדגום את זה על גרף של דקה. העבודה, שיטות העבודה הן אותן שיטות, אוקיי? עכשיו תראו, אני רוצה פה קצת לעשות איזושהי שחיטה של פרה קדושה. בדרך כלל מי שמנתח את השוק, אז אני מניח שאם הייתם בכל השוק, זאת אומרת, שמעתם אולי בעבר, יכול להיות שאני אסתור את מה ששמעתם בעבר, את מה שאתם יודעים, זה לא אומר שמה ששמעתם בעבר או מה שלמדתם הוא לא טוב, אלא אני אספר לכם איך אני עובד, והרבה פעמים זה כן סותר, זה אותם אני אומר, זה לא אומר שמה שעשיתם עד עכשיו, או מי שלימד אתכם הוא לא בסדר, פשוט אני עובד בגישות אחרות. אחד הגישות אומרת, בוא, אם כדי לנתח ולקבל איתות במטבעות, את צריך לנתח את השוק, זאת אומרת, בגרף של יומי, ואז לרדת לגרף של 4 שעות, ואז לרדת לגרף של שעה, ואז לרדת לגרף של רבע שעה, עד שאתה מתזמן את הנכון. מה הבעיה שבעניין הזה? בעניין הזה, נהיה לך שקשוקה ומטבוחה. זאת אומרת, מה שקורה זה שאתה, אני קורא לזה מצב שבעצם הניתוח יצטרך והחולה מת. אתה יכול לראות במגמה, נניח אתה תפתח, בוא ניקח את שלושת הממוצעים, נפתח גרף יומי, ובשלושת הממוצעים בגרף יומי, אני לא יודע, הם לא אומרים לי יותר מדי, כי אמנם פה הם ירדו, אבל פה כבר הם עולים, אבל פה הם כבר נפגשים, זאת אומרת, מבחינתי בגרף יומי זה לא טוב. אבל אם אני אקח את זה לצורך העניין בגרף 4 שעות, אז אני כבר רואה מגמה מאוד ברורה ויפה. זאת אומרת, בגרף יומי המגמה לא הייתה ברורה. בגרף 4 שעתי המגמה היא חד משמעית מגמת עלייה, ושלושת הממוצעים עולים ואינם נפגשים וזה יפה. אם אני ארד לגרף של שעה, אז אני יכול לראות גם כן שהשוק הוא כביכול בגרף של שעה מדשדש, כי הממוצעים לא עולים ולא יורדים, זאת אומרת, הם מקורבלים אחד עם השני וזה מעיד על דשדוש. אם אני ארד לגרף של 15 דקות, ותשימו לב שדילגתי על ה-30 כי אני לא סוחר ה-30, אז אני רואה שזה בסך הכל מצביע על מגמת ירידה. זאת אומרת, אני מבולבל לגמרי,
אני בעצם, זה מוביל למצב של שיתוק. בוא נגיד, סוחר מקצועי אולי ידע מה לעשות, אבל סוחר שאין לו יותר מדי ניסיון, אין לו סיכוי, הוא גמור לגמרי. ואז, מה שאנחנו צריכים לעשות, זה תרשמו בבקשה את החוק, זה שיטות העבודה שלי. לעולם, לא נעשה החלאה בין דווחי הזמן. משמע, אם אני לצורך העניין החלטתי, אני מנסה לאתר פה עסקה, ואני כרגע עובד על גרף 15 דקות, ואני רואה ששלושת הממוצעים פה יורדים, ואינם נפגשים, והכל בסדר, אוקיי? אז אני מבין שאם אני רוצה להיכנס לעסקה, ואני מחליט להיכנס, תכף נראה איך אני נכנס, בגרף של רבע שעה, אני לא ירד לגרף של 5 דקות כדי לנסות לתפוס את ההיפוכי מגמה והכל, לא, לא, חד משמעית לא. אם החלטתי לעבוד על גרף של רבע שעה, את כל העסקה שאני אעשה בעיתות שקיבלתי בגרף של רבע שעה, לכל אורך הדרך. עד סופה, יהיה רבע שעה. אוקיי? וזה לא אומר שאני לא יכול לפתוח עסקה נוספת בגרף של 5 דקות, ואני יכול לפתוח גם 4 עסקאות במקביל, אני יכול להיות לונג בגרף 4 שעות, אבל אז אני מצפה להישאר מספר שעות בעסקה, ואני יכול להיות שורט בגרף של 5 דקות, ועוד כמה דקות אני אצא על אותו צמד באותו זמן. אתם מבינים את הנקודה? זאת אומרת, אני כן יכול לפתוח מספר עסקאות על דווחי זמן שונים, אבל כל אחד תנוהל כעולם אחר. זאת אומרת, מה שאני, אם אני רוצה להעביר את הנקודה, יורו דולר בגרף של 5 דקות, מבחינתי זה צמד שונה מיורו דולר בגרף של רבע שעה. אוקיי? יופי. זאת אומרת שאתם צריכים לעשות את ההפרדה, וזה יעשה לכם, רק הדבר הקטן הזה יעשה לכם סדר בראש, ולדעתי, מהניסיון שלי, שהוא בהדרכה לא קטן וגם במסחר, זה ישפר לכם כבר מהיום את התוצאות בצורה חד משמעית. כי חסל סדר בלגן. תכף אנחנו גם נטפל בתזמון והכל, אבל כרגע חסל סדר בלגן. עכשיו נשאלת השאלה השנייה. איך אני יודע בכל רגע נתון באיזה טווח זמן לסחור? תראו, אתה אומר לי, רובי, תשמע, יש לך רבע שעה, יש לך 5 דקות, יש לך שעה, איך אני יודע על מה לסחור? אז התשובה שלי היא גם במקרה הזה חד משמעית, והיא הכי פשוטה שיש. הפתרון הוא הכי פשוט שיש. אתם דוגמים את טווחי הזמן. נניח עכשיו פתחנו, אנחנו, אתם יושבים בידי, ואנחנו כולנו סוחרים ביחד, וזה מה שאנחנו עושים. אני מתחיל לצורך העניין עם גרף של שעתי, ואני רואה שבגרף של שעה הממוצעים הם לא עולים ולא יורדים, זאת אומרת אין מגמת עלייה, ואני לא מסתכל בכלל על הגרף, תשימו לב, הגרף לא מעניין אותי, אני מסתכל על הממוצעים, אני רואה שהממוצעים לא עולים ולא יורדים, יש פה בלגן, מבחינתי גרף של שעה, תשימו לב טוב למה שאני אומר, מבחינתי גרף של שעה ביורו דולר מת, לא קיים, על פי השיטה הזאת. אוקיי, כרגע אנחנו לומדים על השיטה הזאת. זה יכול להיות שעל פי סטוקסטיקים ודברים אחרים, היה אפשר לתפוס את זה, אבל כרגע אנחנו לומדים את הלייבלים. בשיטת הלייבלים, בגרף של שעה יורו דולר, אין לי מה לעשות. מה אני עושה באותו רגע? יורד לרבע שעה. מה קורה ברבע שעה? ברבע שעה אני רואה שהמגמה היא מגמת ירידה יפה. אני רואה ששלושת הממוצעים יורדים ואינם נפגשים, ואני יכול בשנייה לאתר ולומר, חד משמעית המגמה היא מגמת ירידה. זאת אומרת, אני מסמן לי בצד, יורו דולר בגרף רבע שעה, טוב לי לשורט, עוד לא קונה, עוד לא מוכר, עוד לא עושה כלום, רק תרשמו בצד, יורו דולר גרף רבע שעה, מה שנקרא, אני קורא לו בחזקת חף מפשע, זאת אומרת בחזקת, לא, סליחה, בחזקת חשוד, יש סיכוי שהדבר הזה ייתן לנו עוד מעט עסקה. אני עובר הלאה. גרף 5 דקות, איך הוא נראה גרף 5 דקות? גרף 5 דקות לא נראה טוב, הממוצעים לא יורדים, לא עולים, מקורבלים אחד בשני, נגמר הסיפור. זאת אומרת, עד עכשיו גרף שעה וגרף 5 דקות לא טוב לי. אני לא רוצה לרדת כרגע לגרף דקה, כי זה חומר מתקדם יותר, זה סקלפינג והכל, אבל אנחנו נמשיך איתו הלאה, עוזב את זה כרגע, אבל אני יכול ללכת לגרף של 4 שעות, ואני רואה בגרף של 4 שעות, שלושת הממוצעים עולים, אינם נפגשים, זאת אומרת, כרגע מבחינתי, היורו דולר למסחר מתאים רק בגרף של 4 שעות, בגרף של רבע שעה, ובגרף של... זהו. כרגע היורו דולר רק גרף של 4 שעות וגרף של רבע שעה. מה שאני בא לומר לכם, חבר'ה, זה שאין אסטרטגיה אחת, אין, אנשים בדרך כלל, הסטודנטים שלי, אומרים לי, רובי, תן לנו את השורה התחתונה, אין שורה תחתונה. זה ספר שנפתח, כל הלימוד של המתח ובכלל מסחר, זה ספר שנפתח עכשיו ולעולם אינו נגמר. הוא אינו נגמר כי השוק כל הזמן משתנה,
כי פשוט כל הזמן יש דברים חדשים, אוקיי? אז אנחנו מתחילים עכשיו, יש לנו בעצם עד אינסוף. ועל הדרך, עוד פעם, כמובן, אתה לא צריך לחכות עד אינסוף כדי להרוויח, אבל אופן הלימוד שלך כדי שתמשיך לשרוד ותצליח להרוויח לאורך זמן, אתה חייב כל הזמן להתאים את השיטות עבודה שלך לתנאי השוק המשתנים. מה שאני בא לומר זה שכמו לצורך העניין שלכל בן אדם יש מצב רוח שונה, יכול להיות שהיום בן אדם הוא בן אדם היום הוא עצבני, ועוד שעה הוא יהיה בסדר, ומחר הוא יהיה אחלה, ועוד יומיים הוא יהיה עוד פעם עצבני, אז לפי זה אתה לא יכול לבוא ולהגיד לבן אדם אם ראית אותו יום אחד שמח, אתה יכול להגיד לבן אדם הזה שמח כל החיים. לא, היום הוא שמח. מה שאני בא לומר, כל הגישה שלכם כלפי מסחר זה לא מה היה ולא מה יהיה, זה מה קורה עכשיו. אתם מבינים? זאת אומרת, בכל פעם שאני נכנס ליורו דולר, אני נותן את היורו דולר כדוגמה, אני צריך לבחון מה המצב רוח שלו. והמצב רוח שלו פה זה במספרים. האם המצב רוח שלו הוא 4 שעות, האם המצב רוח שלו הוא שעה, האם המצב רוח הוא רבע או 5 דקות. הבנתם? מאוד פשוט. אני יודע שהמצב רוח של היורו דולר הוא כרגע 4 שעות ורבע שעה, כי הממוצעים מראים שהוא הכי נקי בזה. פה, בגרף שעה, הוא משוגע. הוא משוגע, אתם רואים? בגרף 5 דקות, הוא משוגע. אני לא רוצה להתעסק עם אנשים משוגעים, אני לא רוצה חברים משוגעים, הם מסוכנים. אם הם מסוכנים בגרף, הם מסוכנים לכסף שלי. אני רק רוצה דברים, אני רק רוצה מערכות יחסים שאני יכול ללמוד אותם, והן צפויות, ואני יכול לקרוא אותם. עוד פעם, זה לא מבטיח הצלחה, זה לא מבטיח שאני אעשה כסף בכל עסקה. כל הרעיון הוא לשרוד ולנטרל את רמת הסיכון. ברגע שאנחנו מתמקדים בלשרוד, בהגנה, בלנטרל את רמת הסיכון, הרווחים כבר מגיעים מאליהם. אם אתה מנסה כל הזמן להרוויח, להרוויח, אתה רודף אחרי הכסף, בדרך כלל אתה שוכח את המנגנוני הגנה שהם יותר חשובים מהכל, כי אין מה לעשות, אנחנו מכירים את הסטטיסטיקות בשוק, זה שוק רע, זה שוק קשה, והרוב לא מצליחים בו. זאת אומרת שאנחנו צריכים קודם כל להתמקד באיך אנחנו שומרים ומגינים על הכסף שלנו, כמו על העיניים שלנו. כסף שלכם זה הדבר הכי חשוב שלכם. עוד פעם, אני אומר, התוצאות שלכם ייקבעו לא על פי מה שאני אגיד, ולא על פי האסטרטגיות שאני אלמד, הם ייקבעו על פי הגישה שלכם למשחק, על פי הגישה שלכם למסחר. הגישה צריכה להיות ככה, לא, אני לא באתי לעשות כסף, אני באתי לשמור על הכסף. אני באתי להגן על ההון העצמי שלי. תתחילו מזה. ברגע שהגישה שלכם כלפי המשחק, העיניים שלכם, המשקפיים יהיו משקפי הגנה, כל התוצאות יהיו בהמשך שונות. כמובן שאני אעזור כמה שאני יכול בכלים שאני אתן, אבל הגישה הפסיכולוגית כלפי העניין צריכה להיות הגנה, ומזה אתם מגיעים, אוקיי? זה קצת ינטרל את אהבת הבצע שהיא טבעית בסך הכל, אבל מה שנקרא, אנחנו נתחיל בתהליך של חינוך, אנחנו נתחיל לחנך את עצמנו להיות סוחרים באופי, אוקיי? אז כמו שאמרתי, היורו דולר גרף של 4 וגרף של רבע שעה הוא היה בסדר, וזהו, זה מספיק לי כרגע. עכשיו בואו נמשיך להתעסק איך אני, אז מצאתי את הכיוון ומצאתי באיזה אינטרוול זמן אני צריך לעבוד, עכשיו מה נשאר לי? זאת אומרת, מצאתי את הכיוון, מצאתי באיזה אינטרוול, עכשיו נשאר לי דבר נוסף, והוא דבר חשוב, תזמון, אוקיי? כל הנושא של התזמון הוא חשוב, הוא לא, הוא חשוב מאוד, אבל יש דברים יותר חשובים. ותרשמו בבקשה איך אני מזהה את הנקודה שבה אני אמור להיכנס. אז ככה, הנקודה שבה אני אמור להיכנס, זה על מנת לזהות את הנקודה הטובה ביותר, אני צריך לזהות מצב שלא מספיק לי לראות שהמגמה היא מגמת עלייה, כי אתם יודעים, באמת, אני חושב שכל אחד שיש לו קצת ניסיון במסחר של כמה חודשים, יכול לבוא ולומר בוודאות שלקרוא את השוק הוא יודע פרפקט. זאת אומרת, לנתח את השוק, אם היו משלמים לו על ניתוחים, הוא היה מיליונר, אבל מה לעשות שכסף קצת יותר קשה לעשות. זאת אומרת, מה שאני בא בעצם לתהות פה, או לדבר על זה, זה שיש בעצם שני דברים שצריך כדי לעשות כסף. צריך גם לנתח את השוק, אבל גם צריך לדעת לסחור. והרבה פעמים, וזה שני דברים שונים, הרבה פעמים מי שיודע לנתח את השוק, לא תמיד יודע לתרגם את זה למסחר. כי חוקים של ניתוח הם לא אותם חוקים של מסחר. אני אתן לכם דוגמה. בניתוח יהיה לך קל לרדת מגרף שבועי לגרף של 5 דקות, אבל לך תתרגם את זה לפעולה, זה כבר אוקיי, בואו נדבר על הקיר. אתם מבינים מה אני אומר? זאת אומרת, הניתוח, בניתוח הנייר סופג הכל. במסחר בפועל זה כבר סרט אחר לגמרי, ואני אכניס פה לכם את כל הרעיון של הזה. אז קודם כל, דבר ראשון דיברנו, שאנחנו מסתכלים על השוק רק באינטרוול זמן אחד בכל פעם. אוקיי? זה דבר שהוא שונה מהניתוח, זה יותר במסחר הפרקטי.
דבר נוסף, איך אנחנו מתזמנים, אחרי שזיהיתי את הכיוון, אני רוצה לחכות לתיקון שחדר לתוך הממוצעים, אוקיי? תראו פה, אתם רואים את זה? יש פה כמה תיקונים, התיקון הזה הוא לא חדר לממוצעים, התיקון הזה חדר לממוצעים, התיקון הזה חדר, התיקון הזה חדר, התיקון הזה חדר. עכשיו שאתם תשאלו אותי, מה זה, כמה זה חדירה? פיפס, שתי פיפס, 10 פיפס, חדירה, זה לא חייב להיות גוף, זה יכול להיות רק זנב, וזה יכול להיות אפילו, זה יכול להיות אפילו רק פיפס אחד, אוקיי? בסדר? זאת אומרת שאתם רואים פה את הזנב הקטן הזה? זה נחשב תיקון. אתם רואים פה את הזנב הקטן הזה? נחשב תיקון. הנר הזה נחשב תיקון. זה נחשב תיקון, זה נחשב תיקון. אוקיי? אני עוד לא אומר מתי להיכנס, זה הכל, אבל זה הסיפור כרגע. אוקיי? חבר'ה, עד לכאן יש שאלות? אוקיי, שלמה ברור לו, מה עם אלי? מה עם אליאור? הכל טוב. אלי, אתה בסדר? אתה עוקב? נהיה קו אחד? אלי הלך לישון, כן, טוב, כנראה ש... או, ברור, אוקיי, סבבה. אלי, דאגנו לרגע, אמרנו, איפה אתה? חשבנו ש... חשבנו שאנחנו משעממים. בכל מקרה ככה. בכל מקרה, זהו, אז מה שאנחנו צריכים לעשות, זה לחכות לתיקון, לחכות לתיקון שחודר לתוך הממוצעים, אוקיי? ועכשיו תשימו לב, פה מגיע החלק, החלק הטריקי, לא מספיק רק שנחכה לתיקון שאנחנו צריכים, שייכנס לתוך הממוצעים, אנחנו גם צריכים לראות עכשיו איפה אנחנו נכנסים. אז תרשמו בבקשה, שלאחר שזיהינו תיקון לתוך הממוצעים, קודם כל בהנחה, וכמובן שלושת הממוצעים היו למעלה ונפרדים והכל מעולה והכל פצצה, אנחנו צריכים שיהיה לי נר, אוקיי? בדרך כלל הנר שיחדור לתוך הממוצעים הוא נר אדום, כמו במקרה הזה, אוקיי? או איזשהו נר ירידות. אני צריך שהנר הירוק הבא אחריו, יהיה גדול ממנו בגוף. זאת אומרת, אני צריך לזהות מצב, כמו המצב הזה, שהוא מצב מושלם, פה, או המצב הזה, שאני רואה נר אדום, ולידו אני רואה נר ירוק, אוקיי? כאשר אחד מהם גרם לחדירה לתוך הממוצעים. פה, או פה. פה אתם רואים יש נר אדום. הנר האדום לא חדר, אבל הנר הירוק חדר. אתם מבינים? זאת אומרת, אני לא, לא משנה מי יחדור, האדום או הירוק, העיקר שיהיה לי זוג. אדום וירוק לידו, כאשר הירוק גדול בגוף, כאשר הגוף של הנר הירוק גדול מהגוף של הנר האדום. האם הנקודה הזאת ברורה? אוקיי, יופי. אז זאת אומרת, באיזה מצב, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה את, את הנקודה הזאת, אוקיי? את, את, את הנר הזה, פה התקבל איתותו, ובעצם איפה אנחנו נכנסים לעסקה? אנחנו נכנסים לעסקה בסוף הנר הירוק, כביכול שסגר חזק יותר מהנר האדום שלפניו, אוקיי? זאת אומרת, איפה אני מתקבל איתות טוב? יש פה נר אדום ולידו נר ירוק, כאשר יש חדירה לממוצעים, ויש פה נר אדום ונר ירוק, חדירה לממוצעים, זאת אומרת, היה מתקבל פה איתות, והיה מתקבל פה איתות, אוקיי? יופי. עכשיו, מה עוד נותר לנו לעשות? מה עוד נותר לנו לעשות? נותר לנו לטפל בעניין של סטופ לוס, טייק פרופיט וכל הדברים האלה. אז תרשמו בבקשה. אני אכתיב לכם, נעשה בקצב הכתבה, כמה סטופ לוס וכמה טייק פרופיט אנחנו שמים בכל אינטרוול זמן. אוקיי? אז נא לרשום. בגרף יומי, אם לצורך העניין הייתי עכשיו סוחר בגרף יומי, אוקיי? הייתי נניח מקבל פה איתות, או בכלל, בגרף יומי, כאן לצורך העניין. אתם רואים, גם בגרף יומי העיקרון אותו עיקרון. שלושת הממוצעים עולים, חדירה לממוצעים, נר אדום, לידו נר ירוק, כניסה בסוף הנר הירוק, בום, רכיבה למגמה. עכשיו ככה, בבקשה. בגרף יומי, הסטופ לוס הוא 150 פיפסים, אני מכתיב, והטייק פרופיט הוא 300.
בגרף 4 שעות, הסטופ לוס הוא 100, והטייק פרופיט הוא 200. בגרף שעה, הסטופ לוס הוא 50, והטייק פרופיט הוא 100. בגרף רבע שעה, הסטופ לוס הוא 25 והטייק פרופיט 50. בגרף 5 דקות, הסטופ לוס 15 והטייק פרופיט 30. בגרף דקה, הסטופ לוס 10, טייק פרופיט 20. תשימו לב שזה יחס רווח הפסד 1 ל-2 בכל רגע נתון. רשמתם? אוקיי. עכשיו תראו, מה נשאלת השאלה הגדולה בעצם? נשאלת השאלה הגדולה, עכשיו אני אספר לכם, זה עד לפה היה הקטע הטוב, עכשיו אני יוריד לכם את מצב הרוח. ברוב המקרים, זה לא יגיע ברוב המקרים זה לא יגיע ליעד הרווח. זאת אומרת, ברוב המקרים, בגרף יומי אנחנו לא נגיע ל-300, ובגרף שעה אנחנו לא נגיע ל-100 וכו' וכו' וכו', אוקיי? זאת אומרת, אותו, אני אומר, זה ברוב המקרים. אבל אנחנו עדיין צריכים תמיד להתכונן למצב שזה כן יגיע. אז בכל מקרה אנחנו שמים את הרמות האלה כמסגרת עבודה. עכשיו, לגבי הסטופ לוס, אוקיי? ולגבי הטייק פרופיט, זה, בוא נניח, נכנסתי לעסקה בגרף יומי, ויש לי כרגע רווח של 150-200 פיפסים, והיעד שלי הוא היה 300. אני עדיין צריך לנהל את העסקה בצורה מסוימת, כדי שגם אם פתאום זה יתהפך לי, אני עדיין אשאר עם איזשהו רווח ביד, אוקיי? אז תרשמו בבקשה. על מנת לשמור על רווחים שהצטברו, מהסיבה שברוב המקרים אנחנו לא נגיע ליעדי הרווח, ומהצד השני גם אין צורך להגיע בכל פעם לסטופ לוס, יש להעלות את הסטופ לוס עם התקדמות המגמה באופן הבא. לאחר נר הכניסה, מצמידים את הסטופ לוס לכל נר ירוק חדש, לתחתית של הנר הירוק האחרון. נבצע יציאה יזומה בהנחה וקיבלנו נר אדום. ובכל מקרה, רוב המהלכים בשוק יסתיימו מרגע הכניסה אחרי 2-3 נרות. עכשיו תראו, אני רוצה לספר לכם משהו, יש שני גישות, כמו שאמרתי, יש לנתח ויש לעשות כסף, יש לנתח ויש לסחור. עכשיו תראו, על פי הגישה כביכול של הניתוח, צריך להצמיד את הסטופ לוס על פי נקודות השיא והשפל. ואז, כי אתה יכול לבוא ולטעון, להגיד לי רוביץ' מה כל מה שלימדת, אז אתה רואה שאם פה אתה יוצא אחרי שני נרות או מדביק, אז אתה לוקח פה כל הזמן מעט פיפסים, והשוק עדיין ממשיך לעלות. יפה, אני מסכים. אבל זה כי אף אחד מכם אף פעם באמת לא שכר בהיקפים גדולים. אוקיי? ומה שאני רוצה לומר בנקודה הזאת,
זה שרק בדיעבד אנחנו נוטים לראות מגמות. הרבה פעמים יש מצבים שהשוק הוא מאוד מגמתי, יש מצבים שבהם השוק הוא לא מגמתי כזה. זאת אומרת, כל פריצה למעלה תוביל אותנו לירידה. לכן אני מספר לכם את זה בתור סוחר, שאכל, אני לא רוצה להשתמש בביטויים לא יפים, אבל אכל חרה בשנים האחרונות, כי מה שקורה, השווקים, מאחרי המפולת של שנת 2009, השווקים הפכו להיות מאוד עצבניים. אז אני אספר לכם משהו. אני בשנת 2007, 2006 ו-7 ו-8, כתבתי איזשהו טור בביספורט, הללה, זה היה טור הזהב, אז היו גלי עליות מטורפים. זה היה בדיוק לפני המפולת של שנת 2008. ואני הייתי כותב פעם בשבוע טור במתח, בנושא מתח וגם מניות אמריקאיות. וכל פעם התחזיות שלי היו צודקות באיזה 85-90% הצלחה, ולמה זה היה ככה? לא בגלל שאני הייתי מומחה, יש לי ידע מקצועי, אבל זה לא בגלל שאני פנומן, אלא פשוט בגלל שהשוק התאים למהלכים ארוכים. אתם מבינים? זאת אומרת, בגלל שהשוק היה שוק חם, וכל השווקים הפיננסיים היו במגמות עלייה, והמטבעות היה ריבית והכל, השוק היה בריא, אז בכל פעם שהיורו דולר היה פורץ מאיזה תבנית, בגרף יומי הוא היה עושה איזה 500, 600, אפילו 1,000 פיפסים. אז לא היה בעיה לעשות כסף. ואז באמת השיטה של הפריצות עבדה טוב. אבל אחרי המפולת שנת 2009 כל השוק השתנה, ומי שהמשיך לעבוד על קטע של פריצות, לטווח ארוך ודברים כאלה, הוא פשוט לא עשה כסף. אוקיי? כי השיטות השתנו. לכן מה שאני בא לומר לכם, זה נכון שהמגמה ממשיכה, אבל אתם רואים את זה רק בדיעבד, הדבר הבטוח ביותר הוא, זה להיכנס, לחכות נר או שתיים, לקחת, לסגור את העסקה, לקחת את הכסף מה שהשוק נותן, ולנסות למצוא את ההזדמנות הבאה. עכשיו אני רוצה להסביר לכם את הדבר הבא. הרעיון הוא, תראו, אי אפשר להתאשר, ואי אפשר לעשות מה שנקרא to make a living, מחשבון של $1,000, $5,000, כדי באמת שיהיה לכם בסיס לעבודה, ושזה חשבון שיוכל להניב לכם ממש הכנסה נוספת, אבל מהצד השני לא לעבוד בסיכון גבוה, זאת אומרת במינוף יחסית נמוך, זה צריך להיות חשבונות של $20,000-$25,000. עכשיו, לא לכולם יש את זה. מה שכן, גם אם מתחילים בקטן, חשוב לסגל הרגלים נכונים לעתיד לבוא. אתם מבינים את הנקודה? כי תראו, צריך להיות לכם חזון לעניין הזה. מי שחושב שתוך חודש, חודשיים לומדים את זה, הוא לא בעניינים. כדי ללמוד להיות סוחר טוב, צריך לעבור תהליך גם ברמה של המבנה הפסיכולוגי וגם ניסיון מסוים. אם תשאלו אותי, זה תלוי בבן אדם, תלוי בקליטה שלו, גם קצת תלוי בגיל. כדי להיות סוחר באמת שיכול לפרנס את עצמו ואת ביתו, זה צריך סדר גודל של 3 שנים, אוקיי? ניסיון. עכשיו, מה שאני בא לומר זה את הדבר הבא. גם אם אין לכם היום, נניח, סכומים כאלה שאיתם אתם סוחרים, אוקיי? אתם צריכים להבין שביום מן הימים, אם אתם תעבדו נכון ותגדילו את החשבון יפה, יהיה לכם את הסכומים האלה. ואז אתם תבינו את הדבר שכל סוחר מתח מקצועי שעובד בהיקפים גדולים יודע מזמן, זה שזה לא, אתה לא צריך לתפוס בחודש 300-400 פיפסים. אף סוחר לא יודע לעשות את זה לאורך זמן. נפליא אתכם עכשיו. היעד שלכם בכל חודש זה להגיע ל-100 פיפסים. עכשיו, זה לא משנה כרגע באיזה חשבונות אתם סוחרים, יש לך חשבון של 1,000, 10,000, 5,000, לא מעניין אותי. כל אחד מכם צריך לדעת בסוף התהליך להגיע למצב שהוא יעשה 100 פיפסים בחודש, בגדול זה יוצא 5 פיפסים ביום נטו, אוקיי? ברגע שאתם תדעו לעשות 5 פיפסים ביום נטו, אתם בסדר. כי מה שקורה, אתם תחשבו על זה, שגם אם לצורך העניין נכנסתי בנר הזה ויצאתי פה בכמה פיפסים, לחשבון קטן שעובד במינוף מסוים, זה אולי מעט כסף, אבל תמיד תנסו להבין שסוחרים מקצועיים, העסקאות שהם פותחים הממוצעות זה 1,000,000, 2,000,000, 3,000, אז מה קורה כשאתה עושה לצורך העניין בעסקה כזאת, 20-30 פיפסים בעסקה של 1,000,000, אתם מבינים את הרעיון? זאת אומרת, החוק הנכון ביותר למסחר זה כסף גדול לטווח קצר. זאת אומרת, שזמן החשיפה שלכם בשוק יהיה הנמוך ביותר. מבינים? הרעיון בגדול ברור? כן, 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 ממש ככה, הייתי אומר ככה. לעשות, זאת אומרת, לקחת מה שהשוק נותן ולצאת לחכות להזדמנות הבאה, כי
עוד פעם, רק בדיעבד, רק בדיעבד, אנחנו בדרך כלל רואים את הדברים האלה. אוקיי? בפועל, כל מה שאנחנו יודעים לעשות, אני, השיטה שלי, זה לא לנסות למצוא את הנקודה הזאת או למצוא את הנקודה הזאת, אלא ללכת על הנקודות האלה פה, הכסף הבטוח ביותר, הוא כאשר המגמה כבר יצאה לדרך והבשילה והיא ברורה, וכל העולם ואשתו רואים אותה, ולתפוס את, את הקטנות, את המהלכים הקטנים האלה. זה הכסף הבטוח ביותר שאפשר לעשות, אוקיי? עוד פעם אני אומר, הכל באופן יחסי. אוקיי, מה יש לנו עכשיו לעשות? יש לנו עכשיו, אז דיברנו על הניהול, דיברנו על העסקה, כמובן חבר'ה, דבר נוסף לגבי המינוף, חשוב שלא לסכן, לדעתי בעסקאות הראשונות, הייתי אומר, המקסימום שכדאי לכם, שאני חושב שנכון לסכן, זה מקסימום 5% מהעון העצמי. מקסימום 5% מהעון העצמי, אוקיי? עד 5%. גם כן, בהנחה ובא לכם, לפחות לשלבים הראשונים, חשוב שתסחרו באופן סולידי, תשמרו על העון העצמי שלכם, בדרך הנכונה ביותר לעשות את זה. אוקיי? בואו נראה, בואו ננסה עכשיו לאתר הזדמנויות ולזהות איתותי קנייה ומחירה. אוקיי? אני אשאל אתכם שאלות ואתם תגידו לי מה קורה. אנחנו נמצאים כרגע בגרף של שעה. מה בבקשה המגמה? באוסטרלי דולר, מישהו יכול לומר? נכון, טוב, זה באמת ברור ושקוף. עכשיו אשאל אתכם שאלה, למה, לאן, מה הייתי רוצה לחכות כדי באמת לראות בוא נגיד, למה אני עכשיו צריך לחכות לפני שאני נכנס לעסקה באוסטרלי דולר? מישהו יכול לומר לי? ירידה ואז מה? תמשיך, מי שהתחיל, יור, תמשיך. אני מחכה לירידה ואז מה? אוקיי. ירידה, נכון. נגיעה בממוצע, מה עוד? תמשיך. יופי, אוקיי, נכון. אז תראו, יש פה במהלך של האוסטרליה זה מספר דוגמאות ואני סימנתי לכם. המהלך הזה, אוקיי? הנר הזה והזה. הנר הגדול הזה שבסופו של דבר לא הוביל לרווח כי הייתם נכנסים בסוף הנר ודקה אחרי זה היה לכם נר אדום. והמהלך הירוק הזה שנתן לכם גל עליות יפה, אוקיי? זאת אומרת, מתוך, הייתי אומר, מתוך שלושה איתותים על המהלך, יש לנו פה שני הזדמנויות שהיו עושות לנו כסף, והזדמנות אחת שהייתה מוציאה אותנו בהפסד באמת ממש ממש מינורי, כי הסטופלוס היינו יוצאים מהעסקה ברגע שהנר היה אדום, ופה היינו רוכבים עליו, זאת אומרת, היה לנו באמת הזדמנויות יפות פה לאוסטרלי. באמת, כמו שאמר ליאור, מה שעכשיו אנחנו מחכים, זה לראות שהאוסטרלי יחדור לתוך הממוצעים, ואז יעשה איזשהו בלימה, נר ירוק, שגדול יותר מהנר שלפניו, וכולי כמו שלמדנו. אוקיי, בואו נלך, בואו נחפש, טוב, היורו בגרף של שעה אמרנו לא, ניתחנו אותו, בואו נראה את הפאונד. חבר'ה, מישהו יכול לומר לי מה הוא היה עושה עם הפאונד בגרף של שעה? כלום. אוקיי, בגדול יורו אתה צודק. בגדול כלום, בגרף של שעה, אני מסכים איתכם לגמרי, הממוצעים מקורבלים, נחתכים, תשימו לב, ש...
אתם, אנחנו בגדול מעבירים, אנחנו לומדים את החומר הזה כרגע חצי שעה, וכבר היכולת שלכם לאתר הזדמנויות משתפרת, לדעתי, בצורה טובה יחסית. אוקיי? ניקח את הדולר סוויס. מה עושים עם הדולר סוויס כרגע? דולר סוויס? מחכים. בואו ננסה לראות מה הדולר סוויס עושה בגרף של רבע שעה. איך הוא נראה לכם בגרף של רבע שעה? איך נראה לכם עכשיו הדולר סוויס בגרף של רבע שעה, בבקשה? יופי, אז תראו, אני רוצה להראות לכם משהו, בבקשה. הבעיה שלי עם הדולר סוויס בגרף של רבע שעה, זה באמת נכון ששלושת הממוצעים עולים ואינם נפרדים והכל, ובאמת יש פה חדירה לממוצעים, אבל אין לי פה נר ירוק גדול יותר מהנר האדום, אתם רואים את זה? מה זה אומר? שהנר הירוק גדול מהנר האדום, זה אומר שיש לי יותר קונים ממוכרים באותה נקודה. ופה אין לי את זה, אתם רואים מה קורה פה? יש לי פה נר ירוק, אדום, והנר הירוק שאחריו הוא קטן יותר. אתם מבינים את הנקודה? זאת אומרת שלמרות שכביכול זה עונה על כל הקריטריונים, הקריטריון הנוסף הזה לא עבר את מבחן התוצאה, ולכן אני לא אעשה כלום. יפה מאוד. אוסטרלי דיברנו עליו. בואו חבר, בואו נדבר על האוסטרלי רגע. מה אתם חושבים על האוסטרלי? האוסטרלי בגרף של שעה אמרנו שצריך לחדור לממוצעים. בואו נראה את האוסטרלי בגרף של רבע שעה. מה הוא עושה? מישהו יכול לומר לי מה לגבי האוסטרלי בגרף של רבע שעה? אין בשר, אה? כרגע לא נכנס. ליאור, למה אתה לא נכנס כרגע? בבקשה, אם תוכל לספר לנו. מחכה לנר הבא, תראו, אוקיי, אם אתה מחכה לנר הבא, יש סיכוי שהנר הבא יהיה גדול מדי, ואז, תראו, אני רוצה להסביר לכם משהו, מה הבעיה פה? יש פה, הדבר הזה עונה על מספר תנאים, אבל על תנאי אחד הוא נפל. תראו, יש לי פה באמת עלייה, יש לי פה חדירה לתוך הממוצעים, יש לי פה נר ירוק שגדול מהנר האדום שלפניו, כמו שאתם רואים, אבל אני מבקש לכם, זאת אומרת, באופן עקרוני, אני, על פי שיטתי, הייתי אמור להיכנס בנר הירוק הזה, בסופו, כאן. זאת אומרת, בתחילת הנר הזה, איפה שאנחנו נמצאים עכשיו. מה הבעיה, בבקשה? הבעיה שלי היא שהממוצע האדום, אתם רואים מה הכיוון שלו? אתם רואים את זה? הממוצע האדום יורד. זאת אומרת שזה לא עונה על הקריטריון הראשון שבכלל דיברתי עליו, ששלושת הממוצעים צריכים לעלות. כמו פה וכמו פה. אתם מבינים את הנקודה? עכשיו, אני יכול להגיד לכם בכנות, יש סיכוי שפתאום אנחנו נראה פה שהנר הזה, האדום הזה, יהפוך לירוק ויקפוץ למעלה. אבל רמת הסיכון, לפחות על פי שיטתי, גבוהה יותר. זאת אומרת, אני מבחינתי לא הייתי נכנס לעסקה כרגע. הבנתם? כי הממוצע האדום יורד, כי לא כל הממוצעים עולים. אוקיי? יופי. קנדי? מה אתם אומרים על הקנדי בגרף של רבע שעה? שלילי. נכון, אני מסכים, מסכים. שלילי, מתחיל מימוש,
נסכים לגמרי. חבל הזמן, לא נראה טוב. בואו נתחיל קצת לחפש, בואו נלך על הפאונד יין, נראה מה הוא עושה. או יורו יין. שתשימו לב, אני קודם כל דוגם אותו גרף של שעה. מה עושה לנו בבקשה יורו יין גרף של שעה? מישהו יכול לומר לי לגבי היורו ין גרף של שעה? מסוכן, עכשיו תראו חבר'ה, פה אני רוצה להראות לכם משהו מעניין, אוקיי? פה בנר הזה, הנר הזה, שבעצם מסתיים בשעה 8 בערב, כאן, התקבל איתות מושלם, אוקיי? למה? אתם רואים ששלושת הממוצעים עולים, היה פה חדירה לתוך הממוצעים, יש פה נר אדום, ולידו נר ירוק שגדול ממנו. ובנר הירוק הזה, הממוצע האדום עדיין היה בעלייה, אוקיי? זאת אומרת שבסוף הנר הזה, אם אנחנו רוצים להיות כנים עם עצמנו, בסוף הנר הזה היינו אמורים להיכנס, בשער של 1.30-25. עכשיו, אתם זוכרים מה אמרתי לכם? אנחנו נכנסים, נשארים 2-3 נרות, מצמידים. זאת אומרת שאני רוצה לראות איך הנר האדום הזה יסתיים. אם הנר האדום הזה יסתיים כנר אדום, אני אסגור את העסקה בצורה וולונטרית. אוקיי? ואני אפסיד פה אולי 8-9 פיפסים. אם הנר הזה פתאום יהפוך להיות ירוק, אני אקח את הסטופ-לוס שכרגע נמצא כאן, ואעלה אותו לתחתית של הנר החדש. אוקיי? עכשיו תראו, לגבי, אני ראיתי שפה אלי, לדוגמה, אלי רשם לא ברור. אז אלי, אני יכול להגיד לך שקודם כל אתה צודק, זה לא המקרה הכי ברור שיש, וזה טיפ שאני באמת יכול לתת לכם לכולכם, אני קורא לזה חוק השלוש שניות. אם פתחתם גרף, שמתם עליו ממוצעים, ותוך 3 שניות לא ראיתם מה המגמה בצורה ברורה, תעזבו את זה. אוקיי? תעזבו את זה. כי יכול להיות שזה יהיה ברור לי או למישהו אחר, אם לכם זה לא ברור, זה לא רלוונטי, יש כל כך הרבה הזדמנויות, יש כל כך הרבה מטבעות. יש לכל, תחשבו על זה שהיום, אחרי שאתם מבינים את השיטה החדשה, לכל מטבע יש כביכול 4-5 אינטרוולי זמן, זאת אומרת זה כאילו, זה מינוף על המטבעות, זאת אומרת, אם יש פה נניח 15-20 צמדים שהם רלוונטיים למסחר, תכפילו את זה ב-5, זה כאילו כי בכל אינטרוול זמן הוא כאילו מטבע אחר מבחינתכם לגמרי. תחשבו על זה כמה הזדמנויות יש לכם בכל רגע נתון. לכן אני אומר, הכל יתחיל ויסתיים בבחירת הצמד הנכון. אתם מבינים? אם הצמד הנכון בחרתם אותו והוא טוב והמגמה ברורה ואתם מבינים אותו, אתם תעשו כסף. אם זה לא ברור, תעזבו את זה. גם אם תפספסו עסקה ובסוף בדיעבד יתברר שזה, זה שטויות, זה הכל בדיעבד, זה לא רלוונטי בכלל. אוקיי? בואו נראה את הפאונד ין. הנה, תראו, עסקה שהייתה לפני כמה שעות בפאונד ין, למען ההגינות אני לא נכנסתי אליה, לא, אני גם אספר לכם את זה בדיעבד, הייתי בעסקאות אחרות היום, לזה לא שמתי לב. שלושת הממוצעים עולים, נר אדום שחודר, נר ירוק זה אחריו שגדול מהגוף של הנר של, שלפניו, אוקיי? והנה יש לנו פה מהלך של מספר שעות שהיה אמור להוביל לרווח נאה, כאשר בכל נר ירוק אנחנו מצמידים את הסטופ לוס בסוף הנר הזה לכאן, סוף הנר הזה לכאן, סוף הנר הזה לכאן, סוף הנר הזה לכאן, ופה כבר אנחנו באיזשהו, מקבעים לעצמנו איזשהו רווח, אני מניח, אני מקווה שזה ימשיך לעלות, ואז באמת, ככל שזה יעלה יותר ויותר, הרווחים יצטברו יותר ויותר, והסטופ לוס יעלה. עכשיו, תראו, לגבי מצב שבו אתם צריכים ללכת לישון עם עסקאות, אז בגדול, מותר לכם ללכת לישון עם עסקאות, כל עוד מדובר על עסקאות של מסחר יומי. אוקיי? זאת אומרת, כאשר אינטרוול הזמן הוא one day, אפשר להישאר עם עסקה יום-יומיים. אוקיי?
כל מה שמתחת, בסוף היום אתם סוגרים את העסקה. אתם לא נשארים עם עסקאות בלילה. לא משנה מה המצב. יש רווח, אין רווח. עכשיו, נשאלת השאלה מה זה לילה, נכון? כל אחד זה הלילה שלו, יש כאלה שהולכים לישון ב-12, יש כאלה שהולכים לישון ב-8, יש כאלה ב-2. אז כל אחד שיסגור לפי הלילה שלו. מה שאני בא לומר זה שאני לא רוצה שזה פשוט ישתלט לאנשים על החיים, ואתם צריכים ללכת לישון מאוד מאוד רגועים, כי יש לכם משפחה ויש לכם אישה וילדים ועיסוקים אחרים, זה צריך להיות עסק מהצד. והעסק הכי חשוב שלכם, זה העבודה שלכם עכשיו, והדברים שאתם חייבים לעשות אותם עכשיו, אל תיתנו לזה להשפיע, אוקיי? גם אם סגרתם עסקה בלילה, בערב, וקמתם הבוקר וראיתם שיכלתם לקחת עוד, אז תקחו בחשבון שזה גם יכל להיות הפוך, אוקיי? זה גם יכל לרדת באותה מידה. אז לא להלקוט את עצמכם ולא לבכות על חלב שנשפח. כל המסחר הזה זה ניסוי ותהייה ותהייה. אז להבין, בוא נגיד ככה, לקבל את הדברים האלה בהבנה, באהבה, זה יהיה הרבה יותר קל לכם לאורך זמן. ככה תראו, מתקבל פה כרגע איזשהו איתות שורט על הזהב, אוקיי? אתם רואים ששלושת המוצאים יורדים, פה בנקודה הזאת הם כבר יורדים, פה הם לא ירדו, אבל... רגע? לא, הם לא מסודרים כמו שצריך, סליחה, אני טעיתי. השחור פה הוא מעל, תשכחו מה שאמרתי. בואו נראה קצת מה עושה אולי הדולר שקל. ניקח אותו בגרף יומי. נראה אם הקניות של סטנלי קצת השפיעו על השער שלו בימים האחרונים. לא, תראו, אין לו פה, אי אפשר לומר שיש עליו איתותים כאלה, אבל באמת אפשר לראות ש... אתם רואים את הנרות זנבות האלה, את הדוג'ים האלה והכל. אפשר לראות כנראה שהקניות של סטנלי פישר, ה-100 מיליון שהוא קנה אתמול, אולי קצת מתחיל להשפיע, למרות שזה לא... 100 מיליון דולר לא ישפיעו על המגמה הכללית, אבל זה יכול לתת איזושהי בלימה נקודתית, אוקיי? אבל אין פה כרגע איתות על פי הממוצעים. בואו נראה קנדיאן. הלך חזק מאוד היום, בימים האחרונים, בואו ננסה. הנה, תראו, לדוגמה, איתות מושלם בקנדיאן, אוקיי? זה לדוגמה המצב הזה, רואים מהלך עליות, תיקון, חדירה לתוך הממוצעים, שלושת הממוצעים מסודרים, נר ירוק חזק, ובום, מהלך כלפי מעלה. אם תשימו לב, פה לאורך כל הדרך, לא קיבלנו אפשרות לחבור, אתם רואים, הנר הירוק הזה קטן מזה, זה ככה ככה, לא הייתי אומר שאולי זה, אבל פה יש לנו איתות מובהק, נר אדום שנכנס, ועוד נר אחד אחריו, אוקיי? בואו נראה את הדולר ין. הנה תראו, הדולר ין עושה פה מהלך יפה לדעתי, בקרף של רבע שעה כרגע, בדיוק כרגע יש איתות, אוקיי? תראו, יש לי פה מהלך עליות, תיקון, נר אדום, חדירה לתוך הנר הירוק הקטן, רואים? כאן? ופה, זאת אומרת, בנר הזה, את הדולר ין הזה, מה שאני אמור לעשות לו עכשיו, להיכנס לעסקה ולתת לו ביי. אוקיי? זה מה שאני אמור לעשות. כאשר הסטופלוס זה בגרף של רבע שעה, אז הסטופלוס אמור להיות 25 פיפסים, אבל אני אמור, הנה, והוא עולה באמת, הוא נראה בסדר כרגע, בואו נחכה, נראה עוד כמה דקות, ניתן לו כמה דקות, למרות שאנחנו כבר די סיימנו, אבל ניתן לו. את הסטופלוס אני אשים פה, בנמוך של הנר האחרון הזה, 99-65.
זאת אומרת שבעסקה הזאת, עם כל ה... יש לי פוטנציאל רווח נאה, עם סיכון בסך הכל של 8 פיפסים, אתם רואים את זה כאן, וזהו, וזה מה שנותר לי לעשות. הוא בינתיים ככה לא עולה ולא יורד, אני מקווה שהוא פתאום יחליט לתת את המכה שלו, לטפס כלפי מעלה, ונגיד באזור הרמה הזאת של השיא הבא, יהיה אולי אפשר להחליט על מימוש רווחים או משהו כזה, אבל זה עוד מוקדם, אוקיי? זהו חבר'ה, יש שאלות עד לכאן, ככה סיכום לפני סיום? גם אני במתח. טוב, נראה מה יהיה איתו. עוד כדור. ככה, אז זהו, אז באמת היה על הכיפק, מאוד נהניתי מהשיעור הזה, אני מקווה שגם אתם נהניתם, מקווה שבאמת חידשתי לכם קצת דברים. אני אהיה פה ביום רביעי הבא, כמו בכל יום רביעי, זאת אומרת, כל יום רביעי בשעה 8 יהיה סשן קבוע, וזהו, אנחנו נמשיך. מה שאני מבקש, מי שמתכנן להגיע, זה שיתרגל את מה שדיברנו. שיהיה לכם סוף שבוע נעים, בהצלחה, ומקווה שצריכו לעשות כסף בשבוע הקרוב. יאללה חבר'ה, נתראה.